שלום מקצת מרובין בו מלא מים, 40 סוהר איזה לא יתבולבו. שלושה לוגין מים, נופל לתוכו כל טוב יין, ועלי מלא, כמלא היין, ולא שלא מחייב ולא פסול בו. שלושה לוגין מים, חוסר כל טוב, ונפל לתוכו כל טוב חלו, ועלי מלא, כמלא המים, נופל למחווה ולא פסולו, רבי חנון בן נורי אומר, הכל הולך אחרי המלא, מחווה שיש בו 40 סוהר מכוונות, יורדו שניים ותאולו זה אחר זה, הראשון טהור, השני טומא, רבי יהודה אומר, אם היו רק לוב של ראשון נוגעות במים, אף השני טהור, הביא בו את הסוגוס, ולא מכסתו נוגע במים, טהור עקר בכסל של אור, כיוון שהגביה ספקותיהם מן המים, המים שבתוכן שובין, כיצד יעשה מדילון, מעלה אותם כדרך שלהם, הביאו את המתוח, בפה שהגב שלו, בתי טהור, טהור לא מתאים, מפני שמיים מחרמין, ניחי שמרום מולדודים, כל שאפילו חבילי יצאים, אפילו חבילי חנים, כדי שיתו המים ולא יותר מאחד שנותן על מעלת המלוך, לא מלחמי במים, כמו שאולי גם תורו. רבי חניה בן חשוב אומר, עושה חשוב, הוא עושה כל צורה, איפה באותו נצות, שנאמר הנוכל, מנסה לתרוב ידי. התגדה והתקדש, השמח רבה. בעל מה דברה חירותך, מי ימליך מלכותך, ויצמח פורקנה ויחנה משיחה. וחי יכול ממכון חי לכל בית ישראל בעג גדה ובזמן קריב ימרו אמן. יש אמר רבה מברך דעדם נעמי על מיה יתברך משתבח ויתפאר ויתרומה ויתנסה וידדל ויתעלה וידדל שמן לחודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה אשר אתה תשבחתה ונחמתה דם ירן בעלמה וימרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהם על כל תלמידי תלמידיהון דאז צריכין ואולי תקדיש, תדיבו את הידים, ודיבוכל, אתה ואתה ילנה, ולמון וכון חינה, וחסדה ורחמים, וכונה מראה. שמא יעבר, אב, אמרו אמן. יהי של אמר רבה משמעיה, חיים וסבא, ושם ונחמה ושסבא, ורפואה, וגונה, ושניחה, וכפרה, ורווח והצלה, לנו, ולכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומה ורחמה, ויעשה שלום עלינו, על כל עמו ישראל, ואמרו אמן.